פרק כ"ב. כה אמר אדוני, רד בית מלך יהודה, ודיברת שם את הדבר הזה, ואמרת, שמע דבר אדוני מלך יהודה, היושב על כיסא דוד, אתה ועבדיך ועמך, הבאים בשערים האלה. כה אמר אדוני, עשו משפט וצדקה, והצילו גזול מיד עשוק, וגר יתום ואלמנה אל תונו, אל תחמוסו, ודם נקי אל תשפכו במקום הזה. כי אם עשו תעשו את הדבר הזה, ובאו בשערי הבית הזה מלכים יושבים לדוד על כסאו, רוכבים ברכב ובסוסים, הוא ועבדיו ועמו. ואם לא תשמעו את הדברים האלה, בי נשבעתי נאום אדוני, כי לחורבה יהיה הבית הזה. כי כה אמר אדוני על בית מלך יהודה, גלעד אתה לי ראש הלבנון, אם לא אשיתך מדבר, ערים לא נושבו, וקידשתי עליך משחיתים איש וכליו, וחרטו מבחר ארזיך, והפילו על האש, ועברו גויים רבים על העיר הזאת, ואמרו איש אל רעהו, על מה עשה אדוני ככה לעיר הגדולה הזאת? ואמרו, על אשר עזבו את ברית אדוני אלוהיהם, וישתחוו לאלוהים אחרים, ויעבדום. אל תבכו למת, ואל תנודו לו, בכו בכו להולך, כי לא ישוב עוד וראה את ארץ מולדתו. כי כה אמר אדוני אל שלום בן יאשיהו, מלך יהודה, המולך תחת יאשיהו אביו, אשר יצא מן המקום הזה, לא ישוב שם עוד. כי במקום אשר הגלו אותו, שם ימות, ואת הארץ הזאת לא יראה עוד. הוי בונה ביתו בלא צדק, ועליותיו בלא משפט, ברעהו יעבוד חינם, ופועלו לא ייתן לו. האומר אבנה לי בית מידות, ועליות מרווחים, וקרע לו חלוני, וספון בארז, ומשוח בששר. התמלוך כי אתה מתחרה בארז, אביך הלא אכל ושתה, ועשה משפט וצדקה, אז טוב לו. דן דין עני ואביון, אז טוב, הלא היא הדעת אותי, נאום אדוני. כי אין עיניך ולבך, כי אם על בצעיך, ועל דם הנקי לשפוך, ועל העושק ועל המרוצה לעשות. לכן, כה אמר אדוני אל יהויקים בן יאשיהו, מלך יהודה, לא יספדו לו, הוי אחי והוי אחות, לא יספדו לו, הוי אדון והוי הודו, קבורת חמור ייקבר, סחוב והשלך, מהלאה לשערי ירושלים. עלי הלבנון וצועקי, ובבשן תני קולך, וצעקי מעברים, כי נשברו כל מאהבייך. דיברתי אלייך בשלוותייך. אמרת לא אשמע, זה דרכך מן נעורייך, כי לא שמעת בקולי. כל רועייך תרעי רוח, ומאהבייך בשבי ילכו. כי אז תבושי ונכלמת מכל רעתך. יושבת בלבנון, מקוננת בארזים, מה נחמת בבוא לך חבלים, חיל כיולדה. חי אני נאום אדוני, כי אם יהיה קוניהו בן יהויקים מלך יהודה, חותם על יד ימיני, כי משם אתקנקה, ונתתיך ביד מבקשי נפשך,
וביד אשר אתה יגור מפניהם, וביד נבוכדרצר מלך בבל, וביד הכסדים. והטלתי אותך ואת אמך אשר ילדתך על הארץ אחרת אשר לא יולדתם שם, ושם תמותו. ועל הארץ אשר הם מנשאים את נפשם לשוב שם, שמה לא ישובו. העצב נבזה נפוץ האיש הזה קוניהו, אם כלי אין חפץ בו. מדוע הוטלוהו וזרעו והושלכו על הארץ אשר לא ידעו? ארץ, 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 שמעי דבר אדוני. כה אמר אדוני, כתבו את האיש הזה ערירי, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד ומושל עוד ביהודה.